החופש, מה זה לא מכיר? תשאל, תשאל, אני אסביר. איך הוא נראה? אין לו צורה. הוא טוב? כן, בכלל לא רע. קטן? הוא דווקא די גדול. מתוק? מלוח טעם חול. כבד? בעצם הוא לא קל. אני לא מבין. תשאל, תשאל. הוא מנומס? לא די חצוף. לבן? בדרך כלל שזוף. הולך או אף? פשוט עובר. לאט? לאט אבל מהר. הוא חי, צומח או דומם? כולם ואף אחד מהם. הגידו איפה הוא היום? הוא פה, הוא שם, בכל מקום. שקט, הוא דווקא משתובב. רטוב, יבש אך מתרטב. חדש, הוא לא כל כך חדש. כלומר, זה חופש משומש. אולי הוא קר די חמים. נמאס? בעצם לפעמים. ארוך, ארוך אבל קצר. אני לא מבין פה שום דבר. אני לא מבין, לא מבין, אני לא מבין פה שום דבר.